אהלן חברים, אנחנו רוצים לדבר איתכם על דופמין. למה? כי אנחנו יושבים פה במקום מדהים בתאילנד, לפני בופה גדול, ואנחנו כבר מלאים בדופמין זול, וואי. גירויים ופיתויים ולאכול יותר מדי, ואנחנו כבר מרגישים עייפים ומותשים קצת מרוב. אז דיברנו על איך משיגים דופמין יקר לעומת דופמין זול, ועל זה אנחנו רוצים לדבר, כי זה חשוב. כן. זה בעצם איזושהי מסקנה שאנחנו מגיעים אליה, שיש לנו יכולת ליצור דופמין פנימי, שהוא דופמין שדורש קצת עבודה ותרגול, אבל הוא מגיע טהור ומדהים ושמחה הכי טהורה שיכולה להיות. לעומת הדברים של דופמין הזול, שאנחנו קוראים לו דברים חיצוניים, כמו אוכל, שתייה, עישון. גלילה. כל סוגי הגלילה כן. לגמרי גלילה. ועוד. לא חסר. לייקים ברשתות, דופמין זול, הכי זול שאפשר. יש מלא זול, נראה לי כולם זולים באותה מידה. הבעיה איתם זה שאנחנו הופכים להיות תלותיים בהם. אנחנו הופכים, הכוח הפנימי שלנו עובר לבחוץ. אני, כדי להיות שמחה, תלויה וזה לא לטובתנו, כי זה גם יוצא ממש מכלל שליטה. אנחנו רוצים עוד ועוד ועוד ועוד, ואז אין אנרגיה. בדיוק. וגם אני נגיד, רגע, את רוצה לסיים? אז רק מברכת אותנו ומאחלת לנו שנמצא את הכוח והמוטיבציה, לתרגל את זה קצת עבודה, נשימות ומחשבות טובות, הוראות וספורט, ואז עכשיו אנחנו מדברים על דופמין היקר, אוקיי? הכל מעולה. דופמין יקר זה אושר, זה משמעות, זה כלילות בגוף, ומבחינה נוירוביולוגית, כלומר, יש לכל נוירוטרנסמיטר או הורמון, זה דופמין, כן? או סרוטונין, יש רצפטורים, זה הקולטנים במערכת העצבים. עכשיו, אנחנו יכולים לקבל את הדופמין ממקור חיצוני וממקור פנימי. אז פנימי זה אומר משהו משמעותי, שליחות, שאנחנו עושים יום יום, זה נתינה, ללא מטרת קבלה. נתינה טהורה זה אהבה, זה אוקסיטוצין ודופמין פנימי. סקרנות, למידה של משהו שמעיף לנו את המוח. ספורט, הרבה ספורט, דופמין יקר. מה עוד? חיבוק. דמיון, חיבוק, אהבה. נשימות. מערכות יחסים טובות, נשימות צרפתיות, נשימות ווימוף, ריברסינג, מדיטציות, מיינדפולנס, טבע זה מלא, דופמין וקוקוס. ופירות וקוקוס. ושיחות טובות. אוקיי, אז לסיכום, דופמין זול מול דופמין יקר, בוא נאזן את זה. אנחנו אנושיים וחמודים גם ככה, כולנו. נכון. אבל השתדלות. אנחנו אוהבים את עצמנו גם כשאנחנו מכורים ורודפים אחרי דופמין זול, ואנחנו, בגלל שאנחנו אוהבים את עצמנו, אז אנחנו נמשיך להגיד שאנחנו משתפרים ואנחנו משתפרים. כן, במילה האחרונה מעניינת הדופמין.